היום אני לא אהיה בחוץ, כי גם ערב עכשיו בשעת הצילום, וגם ירד קצת גשם, אז היום לא בחוץ. אני אולי מבטיח שהסרטון הבא יהיה בחוץ. כן, ומה אתה עושה? אתמול הייתי חולה, והיום אני מרגיש טוב. לא, מה אתה עושה? מה זה הפטנט הזה? מה זה הקונץ הזה? פטנט שנראה לי הרבה ילדים. כן? אני קורא לזה טיפוסי נינג'ה או טיפוס סמוראים. לא יודע, זה ככה אני קורא לזה. מה צריך בשביל זה? איזה כישורים? להיות חזקים, ידיים טוב על הקיר. כן, ידיים יחסית חזקות, רגליים יחסית חזקות ושמוכנות לספוג כאב, נכון? עמידות ללחץ. ומה עוד? קואורדינציה. כן. ו? לא לפחד מליפול. נכון. הירידה קפיצה טבעית, הנה. מעולה. תראה בסרטון הבא.